ברוכים הבאים לאריה סוויטס, מלון בווגאס, אחד המלון הצבן הכי טובים בווגאס. זה יחידה אחת, חברים. זה הנוף, זה החדר שינה, זה המקלחת, ג'קוזי, סאונה, חדר ארונות, אין לי מושג מה זה הדבר הזה. פעם ראשונה שאני במלון, לא עלה פעם ראשונה. לא חושב שאני אגיע לווגאס, אבל הגעתי לווגאס, אני פה בסוף שבוע, המשפחה שאני מתארח אצלה, באו לפה אז הם הזמינו אותי להצטרף. It's gonna be a crazy weekend, my friends. ברוך הבא לווגאס. מדהים, מדהים, באמת.